אנחנו לאורך כל הזמן אמרנו ואומרים שוב ושוב שמטרות הלחימה שמציעים לנו מתנגשות. מיטוט החמאס והחזרת החטופים לא הולך ביחד. הלחימה מסכנת אותם. ואם יש דרך להוציא אותם, בדרך היחידה היא עסקה, ואם יש לזה מחיר, תשלמו את המחיר. כי אני שוב אומרת, אני מבחינתי כרגע משקרים לנו. מקריבים אותם ומבטרים עליהם כרגע. וכשאני אומרת את זה, אני מתכוונת לאנשים מסוימים בקבינט שכרגע עדיין אומרים רק לחימה. רק לחימה.